מסכת שבת דף פי גימל, דף גף. אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף פי גימל עמוד א', שמונה שורות מלמעלה, מיתי ועבודה זרה כשרץ ומשמשיה כשרץ. שורה נלמד לנו נשמת אברהם בן סימבול, אברהם ניסים אסתר, מיכאל בן שרה ואברהם, שלמה בן רבקה, מרדכי חיים בן בהיה. רוח השם תניחם בגן עדן. רפואה שלמה ובריאות איתנה ריבונו של בעזרת השם לאבי מורי לימי מורתי שלמה בן אסתר מלכה בת לאה. חמים וחמתים משה ניסים בן רחל רחל בת סעדה. רפואה שלמה לרחל בת לאה, סמדר בת רחל, אהרון חנניה בן לאה, חיים אדמון בן רחל, רחמים בן אסתר, יצחק בן שולמית, יום טוב בן אסתר, משה בן מחנה דבורה ויהודה בן מחנה דבורה. רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף. זיבור ארגון לדוד אוראל בן שרה, חגי בן מלכה, עקיבא דב בן רבקה, דניאל בן ממי, יעקב בן צהניש, משה בן מיכל, אלחנן יוסף בן מרב רבקה, שמעון בן מרב רבקה, יהודה בן מחנה דבורה, אלעזר בן דליה שרה, אליהו בן דליה שרה, דבורה בת דליה שרה, ומיכל בת דליה שרה. זיווג הגום במהרה וימינו, אמן. בשיעור הקודם אנחנו ראינו שמה הדין לגבי האבנים והעצים והעפר של עבודה זרה. אז אליבא דתנא קמא מטמאים כשרץ, ואליבא דרבי עקיבא מטמאים כמו נידה. ועל זה הבאנו מחלוקת רבא ורבי אלעזר, שלפי שיטת רבא, לפי כולי עלמא, ודאי שמטמא במסע, גם אליבא דרבנן, שאומרים שזה דומה לשרץ, מטמא במסע. אבל ודאי שמטמא במסע, ומה המחלוקת שלה אם זה דומה לנידה או לא? אליבא דרבי עקיבא שמטמא כנידה, הכוונה מטמא באבן משמה, ואליבא דרבנן זה לא מטמא באבן משמה. רב אלעזר אומר לא, לפי כולי עלמא זה ודאי שלא מטמא במסע, כל המחלוקת שלהם האם זה מטמא במסע או לא מטמא במסע. שלפי רבנן זה לא מטמא במסע, ממש כמו שרץ, ואליבא דרבי עקיבא מטמא במסע כמו נידה. אומרת הגמרא מיתיבי, עבודה זרה כשרץ ומשמשיה כשרץ. מקשה הגמרא ואומרת ככה, בוא נראה ככה, אנחנו נראה כאן קושיה אליבא דשיטת רבא. מיתיבי, עבודה זרה כשרץ ומשמשיה כשרץ. עבודה זרה היא כמו שרץ, וגם המשמשים שלה כמו שרץ. רבי עקיבא אומר, עבודה זרה כנידה ומשמשיה כשרץ. אליבא דרבי עקיבא, עבודה זרה כמו נידה, משמשיה כשרץ. אז עכשיו הגמרא מסבירה ואומרת ככה, בשלמה לרבי אלעזר ניחא. אליבא דרבי אלעזר מובן מצוין, למה? מכיוון שאליבא דתנא קמא, אתה רואה כמו שרץ, ומשמשיה כשרץ. אליבא דרבי עקיבא, עבודה זרה כנידה, משמשיה כמו מי? כמו שרץ, זאת אומרת, זה לא, כמו שרץ שלא מטמא במסע. אלא לרבא קשיא, כי אליבא דשיטת רבא, לפי כולי עלמא מטמא במסע. אמר לך רבא, מי אליבא מתניתין? דקטן יצא והבנה והפרה מטמאים כשרץ, בוקים נמי כשרץ, דדו טמא באבן משמה. הרי שקשנו מהמשנה, מסכת עבודה זרה דף מ"ז, ואז אנחנו אמרנו, הרי כתוב שמה שמטמא כשרץ, ואנחנו אמרנו, מה הכוונה שמטמא באבן משמה? הכי נמי, דדו מטמא באבן משמה. זה באמת אין הכי נמי, ליבא דרבנן, באמת כן מטמא במסע, ולא מטמא באבן משמה. לא מטמא באבן משמה. אומר התוספות, לכאורה, למה אתה מקשה מהברייתא? תקשה מהמשנה. זה אומר, מברייתא יותר קשה, יותר חשוב, יותר חזק לפרוך את זה מאשר מהמשנה, מכיוון שכאן נאמר משמשיה, משמע שעבודה זרה, דום ידי משמשיה. ולגבי המשמשיה, ודאי לפי כולי עלמא אותה במסע, אלא רק במגע. אז במקרה כזה, יש לך יותר צד לומר שגם העבודה זרה עצמה מטמא רק במגע ולא במסע. ואם כן, זו הקושיה יותר גדולה, אליבא דשיטת רבא, לפי שיטת רבנן. בבקשה, הגמרא מיתיבי. נוכרי ונוכרית, עבודה זרה ומשמשיה, הן ואלוהי שטן. מסביר על זה רש"י הקודש. הרי אנחנו יודעים שיש לגבי זב וזבה, שהם מטמאים בהסת, והם מטמאים במסע. מה זה נקרא במסע? מסע זה הכוונה, אם אני הרמתי, אם אני הסתתי את הזב והזבה, זה טובת מסע. כאילו, כמו שאם הרמתי את זה בלי לגוע בהם. זאת אומרת, לקחתי שולחן והרמתי זב וזבה, אז זה טומאת מסע, ואם הזה והזווה לקחו איזה, אפילו פשוט הכלי עץ שלא מקבל טומאה, והסיתו משהו, זה טומאת הסת רגילה. אז שתי סוגי הסת שיש לנו. הסת שאם אתה מסית את הזה והזווה, אז בעצם זה טומאת מסע בעצם, ויש את ההסת הזאת שאם הזה והזווה מסית משהו אחר, שזה טומאת הסת שמובע בכל השס כולה. מסביר את זה שהקדוש אנחנו מבינים עכשיו כרגע, שמדובר כאן לגבי ההסת הזה, מדובר כאן לגבי טומאת מסע. ממש. דהיינו שמישהו הסית את הזב ואת הזבה. אומרת הגמרא, מיתיבי, נוכרי ונוכרית, עבודה זרה ומשמשיה, הן ולא השטן. אז תנא קמא אומר, שגם נוכרי ונוכרית, גוי וגויה, שנראה לכמה שרבנן גזרו עליהם שיהיו כזבים, עבודה זרה ומשמשיה, הם ולא השטן, הכוונה עבודה זרה וגם משמשיה עבודה זרה, הן ולא השטן, הכוונה הם טמאים,
אבל ולא אסתם, אם אתה מסית אותם, זה לא מתמה. רבי עקיבא אומר, הן ואסתם. אני בדבר רבי עקיבא, הן ואסתם. לכאורה, הלשון כאן לא טובה, למה? שאם אתה רוצה להגיד לי שהסתם מתמה, אז כל שכן שהם מתמה, כי אם אתה מסית אותם, אתה נתמת. איך אתה נתמת? על ידי זה שאתה הסתת אותם. אז אם כן, אז ודאי שהם תמאים. אז תגיד אסתם, וכל שכן אתה יודע שהם, אני בכמן הגמרא תשאל את השאלה הזאת. בכל אופן רבי עקיבא אומר, הן ואסתם. עכשיו, אומרת הגמרא, בישלם אלה רב לזר ניחלה, אלה לרב קשיא. אני בדי רב לזר מובן מצוין, למה? כי לפי שיטת רב לזר, מה הוא סובר? שהוא סובר לפי כולי אמה לא מתאבא במסע. אז אם כן, לפי תנא קמא, אנחנו אמרנו לגבי עבודה זרה ומשמשיה, הן ולא אסתן, אפילו אין כאן תומת מסע. שזה מה? כמו רבנן. אני בדי רב עקיבא יש כאן תומת מסע, ומי דיבר בכלל ואין מסמא, אז אני בדי רב לזר לא מצוין. אבל אני בדי רבא, הרי רבא אמר שגם אני בדי רבנן, אז הסת, דהיינו אם הסתת אותם, שזה תומת מסע, במקרה כזה ודאי שמתמא. אז אם כן, בשלים אלה רב אלעזר ניחא, אלה לרבה קשיא. אליבא דרבה בבא חנא, אין לנו שאלה. הרי אתה רואה לי מכאן שלפי רבנן לא מתמא במסע. אמר לך רבה, ולטעמך נוחי ונוחי תנמי הן ולא אסתן. אומרת הגמרא. דבר ראשון אומר רבה, הברייתא הזאת היא משבשת לחלוטין. ולמה משבשת? בוא נראה. הרי אנחנו אמרנו נוחי ונוחי הן ולא אסתן. וכי יש דבר כזה שהן ולא אסתן בנוחי ונוחי, והתניה, והרי המשנה אומר, הברייתא אומרת, דבר בני ישראל. ולמדנו מזה שבני ישראל מתמים בזיווה ואין נוכרי, נוכרי מתמים בזיווה. הפסוק בויקרא פרק ט"ו, פסוק ב' כתוב, דברו על בני ישראל ואמרת עליהם, איש איש כי יהיה זב מבשרו זובו תמהו. ובזה אנחנו אמרנו, אגב כאן כתוב דבר, ובפסוק כאן הוא מביא, דברו על בני ישראל. סתם הערת ביניים. אז אם כן, מה אנחנו רואים? בני ישראל מתמים בזיווה ואין נוכרי מתמים בזיווה. אבל גזרו עליהם שיהיו כזבים לכל דבריהם. זאת אומרת, רבנן, גזרו שהם מכזבים מכל דבריהם, וכמו שלגבי זב שהוא נטמע במסע, זאת אומרת שהוא, מי שהסית אותו, דהיינו נסע אותו, שזה סוג של הסת, אז הוא נטמע, וגם אם הוא הסית משהו אחר, אז גם כן הוא נטמע, אז אתה רואה לי מכאן שיהיו כזה מכל דבר שהוא מטמע במסע גם כן. ואם כן, אז הברייתא הזאת היא בכלל לא יכולה להיות נכונה, כי גם אם לגבי עבודה זרה אתה רוצה להקשות לי אליבא דרבא, אבל בכל אופן לגבי נוכרי ונוכרית, זאת אומרת לגבי נוכרית, הם כמו זבים לכל דבריהם, ובזה ודאי שאי אפשר להגיד הן ולא אסתן. אלא אומרת הגמרא, רבא מתרץ את המה, רבא מתרץ את שיטתו, וגם רב לזר צריך לתרץ את שיטתו, כי אם כן, לגבי נוכרי ונוכרית, מה תגיד לי בדי רב לזר? אומרת הגמרא, אלא רבא מתרץ את המה, נוכרי ונוכרית הן ואסתן ואבן מסמה שלהם. לגבי נוכרי ונוכרית, הן ואסתם וגם אבן מסמה להם, כי נוכרי ונוכרית הם ודאי כמו זב וזבה לכל דבר, כי רבנן גזרו את זה שיהיו כמו זב וזבה. עבודה זרה, שהרי עבודה זרה למדנו מזב וזבה, ודימינו את זה גם לשרץ, ודימינו את זה גם כן לנידה. אומרת הגמרא, עבודה זרה היא ואסתה, דהיינו הכוונה היא ואסתה, הכוונה אם אתה הסתת אותה, אז זה מתמד, דהיינו תומת מסע. אבל לא אבן מסמה. אבל לגבי אבן מסמה, הוא לא מתמה באבן מסמה. אבל הוא בא באבן מסמה שלה. אם כן, איך אמר, ועכשיו, רבי עקיבא אומר, עבודה זרה היא ועשתה ואבן מסמה שלה. ואני בדי רבי עקיבא, זה היא ועשתה וגם אבן מסמה. ואם כן, זה המחלוקת, אני בדי שיטת רבא לגבי עבודה זרה, שלפי כולי עלמא מתמה במסע, ולא מתמה, והמחלוקת הוא היה מתמה באבן מסמה או לא. אומרת הגמרא, ורב לזר מתרץ את העמה, נוכרי ונוכרית הן ועשתה ואבן מסמה שלהם. זאת אומרת, לגבי נוכרי ונוכרית אין ויכוח בכלל שהיא ועשתה ואבן מסמה שלהם. עבודה זרה היא ולא עשתה. לגבי עבודה זרה דווקא היא אבן לא עשתה. דהיינו הכוונה אם אתה מסית את העבודה זרה אתה לא נטמע כי אין כאן תומעת מסע לפי שיטת רב לזר. אומרת מה? לפי שיטת רב לזר? רב עקיבא אומר עבודה זרה היא ועשתה. הכוונה היא ועשתה ואבן מסמה ודאי שלא. שיטת רב לזר על ידי רב עקיבא. שואלת הגמרא מה תקיף לרבה שהיא מה היא הן? הרי אם אנחנו מדברים עליהם, זאת אומרת שאתה מסית אותם, דהיינו בתומת מסע, אז למה אתה אומר לי הן והסתן? הרי אם הסתן מתמה, אז כל שכן גם הם תמאים. למה? כי אם אני מסית משהו, ואני נתמתי על ידי שהסתתי את זה, אז ודאי שאותו דבר תמה, אם הוא תמה, אז למה אתה אומר הן והסתן? אמרת הגמרא, אלא אמר רב אשי אחי כאמר. ולכן עלי בדשתת רב אשי, עכשיו אנחנו מסבירים את הפשט של רב אשי עלי בדי רבא, בא רשי הקדוש ומסביר את זה גם עלי בדי רב לזר. אומרת הגמרא, אלא אמר רב אשי, אחי כמה, נוכרי ונוכרית, בין הן שהסיתו את אחרים, ובין אחרים שהסיתו אותם, תמאים. אז כבר כשאתה אומר, הן ואסתם, אז כשהם הסיתו אחרים, אז הם תמאים וגם אסתם תמאים. בזה זה מובן מצוין.
עכשיו, זה לגבי נוכרים ונוכרים. אז לא מדובר דווקא לגבי תומת הסט שאתה מסע שמישהו מסית אותם, אלא מדובר גם לגבי תומת הסט שהם מסיתים משהו אחר. עכשיו, עבודה זרה שהסית אחרים, תיאורים. אם עבודה זרה היא הסית האחרים, אז, אז האחרים תיאורים. אבל אחרים שהסיתו אותם, תמיים. אבל אם אחרים שהסיתו אותם, שזה תומת מסע ולא תומת הסט, אז תמיים. משמשע, בין הם שהסיתו אחרים, בין אחרים שהסיתו אותם, תיאורים. לגבי המשמשע, הם לא מתמים, לא בסט ולא במסע, אך ורק במגע. רבי עקיבא אומר, נוכרי ונוכרית ועבודה זרה, בין הם שהסיתו את האחרים, ובין אחרים שהסיתו אותם, תמיים. זאת אומרת, לגבי אליבא דרבי עקיבא, גוי נוכרי ונוכרית וגם עבודה זרה, אותו דבר, אם אין שהסיתו אחרים ואחרים שהסיתו אותם, תמיים, דהיינו שבאיזה מקרה תמיים, ומשמשע בין הן שהסיתו אחרים ובין אחרים שהסיתו אותם, תיאורים. ואז הכוונה היא כזאת, ומה אנחנו אומרים אליבא דרבי עקיבא, בין הם שהסיתו אחרים, בין אחרים שהסיתו אותם, ולא רק זה, אלא אפילו גם כן מטמא באבן משמה. אליבא דשיטת מי? אליבא דשיטת רבא, כמו שרב אשי אומר. אותו דבר גם כן, ממילא אליבא דרבי אלעזר, הוא יכול לתרץ את אותו דבר. רב אשי, ככה, נוכרי ונוכרית הן ושטן. עבודה זרה משמשע לא הן ולא השטן. ואליבא דרבי עקיבא אומר לו, נוכרי ונוכרית הן ושטן, עבודה זרה היא ולא השטה, שבמסע מטמא ולא באבן משמה. זהו זה שזה דומיה. דמה, אבן מסמה, דומה דעסת. שואלת הגמרא, שאלה צדדית עכשיו. עבודה זרה, בישלם אחרים שיסיתו אותה משכחת לה, אלא היא שיסיתה את אחרים איך משכחת לה. לגבי עבודה זרה, היא יכולה להיות מוסתת, אבל לגוש עבודה זרה יכולים לסית, איך היא יכולה לסית משהו אחר? אמר רבי ברי דרבי, וכדתנן, בוא אני אראה לך אפשרות, הסת שהעבודה זרה, אפילו שהיא אמורה להיות דומם, היא יכולה לסית משהו אחר. כדתנן, הזב בקף אוזניים ואוכלים ומשקים בקף שנייה. עכשיו לגבי אם יש לך זב בקף אוזניים ואוכלים ומשקים בקף אוזניים שני. עכשיו, קרה הזב תמאים. אם הזב הכריע בקף אוזניים, אז הם תמאים. למה? זה הסתו של זב. זה בעצם, הזב נושא אותה, זה הסתו של זב. בהסתו של זב זה תמא. אז עכשיו, אבל קרעו הן, הכוונה שהם קרעו יותר והם כביכול הסיתו את הזב, אומרת הגמרא תיאורים. למה תיאורים? שהרי אנחנו ראינו משנה שאומרת שכל שהזב ניסה עליו, טהור. חוץ מן הראוי למשכב במושב. הרי ברגע שהם נשאו את הזב, אז ודאי שהם תיאורים. למה? כביכול, הזב נמצא עליהם. ועכשיו, במקרה כזה, הזב נמצא עליהם, אוכלים ומשקים לא מתמאים בתומעת מדרס. אלא אם כן, זה דבר צריך להיות ראוי לעשות, להיות מדרס. מכיוון שהם לא ראויים לעשות למדרס, והם כביכול נשאו את הזב, אז הם לא נטמאים. וזה מה שרשי הקודש אומר, דתנן, כל שהזב ניסה עליו טהור, חוץ מן הראוי למשכב ומושב, האדם. אבל כל שאר הכלים ואוכלים, הם מטמאים מחמת משכב ומושב. אומרת הגמרא, אז מה שאנחנו אמרנו לאיש שנוכרי ונוכרית ועבודה זרה שיסיתו מאחרים טמאים, מדובר שם דווקא לגבי אבדם, ולא לגבי מאכלים, כי לגבי באדם זה נאמר בדבר הזה. אומרת הגמרא, עכשיו תגיד לי, כמה נעזה דתניה, כל הטמאות המסיתות טהורות. הכוונה, כל הטומאות לכאורה, כל הטומאות המסיתות טהורות, הכוונה היא כזאת, שאם הם הסיתו אחרים, או אדם תממת שהסית את חברו, אז הם טהורים. אומרת הגמרא, כמה נעזה דתניה, כל הטמאות המסיתות טהורות, חוץ מהסתו של זב, חוץ מהסת של זב, שאם הוא מסית, הוא לא מטמא, אומרת הגמרא, כמו מי זה אומר את זה? אומר, למה דלא כרבי עקיבא? דאי כרבי עקיבא, אי קנה מעבודה זרה. זאת אומרת, אם זה הולך עלי בדי רבי עקיבא, הוא סובר שגם כן לגבי עבודה זרה, גם עשתו של עבודה זרה, גם כן מטמא, כמו זהב. אומרת הגמרא, לא אפילו תאמר רבי עקיבא, תן הזהב וכל דדה מילה. וסוף כל סוף עבודה זרה, למדנו את זה מזהב. אומרת הגמרא, באי רב חמה בר גוריא, עבודה זרה ישנה לאיברים או אינה לאיברים? מסביר הזה רשי הקודש, האם לגבי עבודה זרה שהתפרקו האיברים שלהם, האם עדיין הם נשארים באותם טומאה חמורה של עבודה זרה או לא? והגמרא מסבירה שתי אפשרויות של ספק. אפשרות ראשונה, איך הדדיות יכול להחזירה לא תיבא אליך? דקמן מחבר את דמי. כי תיבא אליך, איך עדיין הדיות יכול להחזירה? מהי? הכוונה היא כזאת, אם הדיות יכול להחזיר את זה, אז ודאי שזה מתמם, מכיוון זה כאילו מחובר. כל הספק שלנו זה מה הדין אם הדיות לא יכול להחזיר את זה, אז רק על ידי אומן אפשר להחזיר את זה. ומה הספק? כיוון דאין עדיות יכול להחזיר רק כמעט המתאבר דמים. מכיוון שעדיות לא יכול להחזיר, אז זה כאילו זה שבור. עוד דין מה? הלב מחסרה, המציאות, אין לזה חיסרון, כי הוא והראיה שאומן יכול להחזיר את זה.
ואי כדי בא אלה לאח גיסא. יש כאלה שמסבירים את הספק לשאלה לצד אחרת. איך הדין אידיוט יכול להחזירה לא תהי בא אלך דקבן דמטאדר בדמי? זאת אומרת, אם האידיוט לא יכול להחזיר את זה ורק על ידי אומן, זה כבן דמטאדר בדמי, כי אתה צריך לייצר את זה מחדש. כי תהי בא אלך אחרת, דאידיוט יכול להחזירה מי? כי מן האידיוט יכול להחזירה כבן דמחבר דמי? אם תרצה להגיד לי, מכיוון שהאידיוט יכול להחזיר את זה, כאילו זה מחובר. עוד דין מהו שנאמר, אשת מיה, קשה אלפה ושריה, אולי עכשיו אתה יכול להוציא את זה, והרי זה מושלף. זה מושלף, ולכן זה מותר. אומרת הגמרא תיקו. ממשיכה על הגמרא ואומרת, באי רב אחדבוי ברמי. עבודה זרה פחותה מכזית, מהו? וכאן השאלה היא, מה הדין לגבי עבודה זרה אם פחות מכזית? האם זה מטמא או לא מטמא? מה הספק? אומרת הגמרא, מה תקיף לרב יוסף? למאי? לאיזה עניין אתה שואל בכלל אם עבודה זרה פחות מכזית, אם יש בו את, ה, את, ה, את, ה, את, ה, את הצד האיסור שלו? לא איזה עניין. אילה מלני איסורה, אם תרצה לגבי איסור ענה של עבודה זרה, לא יהיה אלא זבוב בעל עקרון, שיהיה כמו זבוב בעל עקרון, שוודאי הוא גם אסור בענה, וגם הוא יש לו דין של עבודה זרה. נתניה הברייתא אומרת, כתוב, והשיבו להם בעלי ברית לאלוהים. והפסוק הזה מובא בשופטים, פרק ח' פסוק למד ג'. כתוב כך, ויהי כאשר מת גדעון וישוב בני ישראל ויזנו אחרי הבעלים, והשיבו להם בעל ברית לאלוהים. אז כתוב ככה, בעל ברית לאלוהים זה זבוב בעל עקרון. הכוונה, זבוב בעל עקרון, זאת אומרת, בעל עקרון, הכוונה זה סוג של עבודה זרה. מלמד שכל אחד ואחד עשה דמות יראתו ומניחה בתוך כיסו, כיוון שזוכרה מוציאה מתוך כיסו ומחבקה ומנשקה. אז אם כן, אתה רואה שאפילו דבר קטן, מחשיבים את זה בתור עבודה זרה, אז פשוט שהוא יהיה אסור בהנאה. אלא אומרת הגמרא לעניין תומעה מאי. הכוונה לגבי תומעת עבודה זרה שאנחנו למדנו מאי. כבד אית כשלשרץ מאשרת בקעדשה אף עבודה זרה נמי בקעדשה. מכיוון שהקדשו זה לשרץ, אז כמו ששרץ בקעדשה, אותו דבר גם עבודה זרה בקעדשה, אז אם כן פחות מכזית, זה יותר מקעדשה, זה מתמא. עוד דין מהו שנאמר, האית כשלמת, מה מת בקזית, עבודה זרה בקזית. או כמו שנראה לכמן, שאנחנו הקשנו את זה למת, וכמו שמת בקזית, גם עבודה זרה בקזית. אומרת הגמרא, אמר רב אבי ויתאם הרבה ברעולה, תשמע דתניא, עבודה זרה פחות מקזית, אין בתומעה כל עיקר. שנאמר וישלך את עפרה אל קבר בני העם, מה מת בכזית, אף עבודה זרה בכזית. וזאת אומרת, יוצא לנו שאם עבודה זרה פחות מכזית, אף על פי שהיא עבודה זרה של מה? לא מקבל, לא מתמת לפי הבריתה הזאת. אומרת הגמרא ורבנן, למה הלכת ורבנן? עכשיו הגמרא שואלת עלי בדי רבנן, וזה רבנן עלי בדי רבלזר. אומרת הגמרא ורבנן, למה הלכת התקש לשרץ, זה לא מטמא במסע. הרי אנחנו הקשנו את זה לשרץ, שלא מטמא במסע. לנידה דיינה לאיברים. בנידה, כדי ללמד אותנו שעבודה זרה שמתפרקת לאיברים, היא כמו של נידה, התפרקה לאיברים, אין לה תומת נידה ולא מטמא במסע. מה אותו דבר גם כן כאן. למת, זה לא מטמא בקעדשה. לגבי מת, שלא מטמא בקעדשה. אמרת, מה, אלה מלא חומרה? למה הלכת, אין מלא חומרה? אולי נגיד בדיוק ההפך, לגבי חומרה. למה הלכת כשרחמנה לשרת לתמוי בקעדשה? אולי אני אגיד לך שהקשנו את זה לשרת כדי לתמות בקעדשה. לנידה לתמוי באבן משמה. לגבי נידה כדי לתמות אותה באבן משמה. אם כן, כשרחמנה למת לתמוי באוהל. והתורה הקישה אותה למת כדי לתמות אותה באוהל. זאת אומרת שבון, כהרי כל דבר שהוא מדאורייתא, תמיד אנחנו נקטינן לחומרה. אומרת הגמרא, לא, תומת עבודה זרה דרבנני וכולה וחומרה לכולה מקשינן, חומרה למקשינן. הכוונה היא לא. תומה של עבודה זרה זה רק איסור בדרבנן ולא מדאורייתא. וכל דבר שהוא כולה וחומרה, אז אנחנו מקשים אותו מדרבנן לכולה ולא לחומרה. מסביר הזה רשי, לכל הנחקי שדברי קבלה נינו באסמכת באלמה. שואל רשי, מה זה שקסת שקצנו? הכוונה לא שרצתה לדמות את זה לשרץ, אלא כדי לקנות לה שם גנאי. אומרת המשנה, מניין לספינה שהיא תאורה שנאמר, ודרך אונייה בלב ים. אז זאת אומרת, משמע מכאן הוא מסביר הזה רשי, שהאונייה היא כמו ים, וכמו שים לא מקבל תומה, להפך, הוא גם מתאר, אותו דבר גם כן כאן, זה לא מקבל תומה. אומרת הגמרא, פשיטה אונייה בלב ימי, הקמה שמלן כי ים הים טהור, אף סמיאנה טהורה. הפשיטה הזאת זה לא בעצם שאלה, אלא זה, הוא בא להכריח לנו איך למדנו את זה מהפסוק. אז הוא אומר, זה פשוט לנו שאונייה מסתובבת בלב ים, אלא מה היא באה להגיד לנו דרך אונייה בלב ים? כדי להגיד לנו כמו ים, מה ים טהור? אותו דבר, גם ספינה טהורה. זה עלי בדי משנתנו. אומרת הגמרא, תניה יש ברייתא שאומרת, חנניה אומר, נלמדה מסק, זאת אומרת, האונייה נלמדת מסק, ושכמו שסק הוא מתי שהוא לא מקבל תומה, גם האונייה לא מקבל תומה באותו אפשרות. מה סק מתתן ולבריקן? אף כל מתתן ולבריקן. הרי לגבי סק שאנחנו למדנו, האונייה עשויה מעץ,
וכלי עץ וכלי סק, וכלי אור גם כן, אנחנו למדנו ביחד. וכמובן לגבי סק שמטלטל גם מלא וגם ריקם. למה? כי הרי בשביל מה אתה מלא סק? אתה מלא סק כדי לטלטל אותו מקום למקום. אז אם כן, אותו דבר גם לגבי אונייה, שצריך להיות מטלטל מלא וריקם. ואונייה לא יכולה להיות מטולטלת מלא וריקם, כי היא לא מטלטלים אותה. מכיוון שככה, אז האונייה הזאת היא לא מקבלת תומה. להפוק ספינה דנה מטלטלת מלא וריקם. וזה לבא להפוק ספינה שלא מטלטלת מלא וריקם, כי אי אפשר לסחוב אותה כשהיא מלאה. לפעמים אפילו כשרקנית אי אפשר לסחוב אותה, אבל אי אפשר לסחוב אותה כמלאה. שואלת הגמרא, מה בין הרי? מה נפקא מינה בין תנא קמא, דהיינו התנא שמשנתנו, שלומדת את זה מהפסוק דרך אונייה בלב ים, או מרב חנינא שלומדת את זה משק שמטלטל מלא וריקם, אומרת הגמרא, איכא בינה, ספינה של חרס. נפקא מינה שלהם זה גלבי ספינה של חרס. מה דאמר אונייה בלב ים, מה נאמר בלב ים? מי שאומר בלב ים, דיינו הכוונה משנתנו, אז גם אונייה של חרץ היא נמצאת בלב ים, וכיוון שהיא נמצאת בלב ים, לא מקבלת תומה. למען דאמר כסק, עלי בדחננה שלומד את זה, שלומדים את מסק, הנך דכתיב לגבי סק, דאי מטלטלת מלב וריקן אם אילו לא. הכוונה היא כזאת, אלה שכתובים ביחד עם סק, דיינו כלי עץ וכלי עור, וגם סק, כמו שאנחנו אמרנו, אז הם מטלטלים מלב וריקן, אז הם מקבלים תומה, לא מטלטלים מלב וריקן, לא מקבלים תומה. אבל ספינה של חרס, אף אגב, דנה מטלטלת מלב וריקן. אבל לגבי ספינה של חרס, מכיוון שלא הוגשה לסק, אז היא מקבלת תומה, גם אם היא לא מטלטלת מלב וריקן, כי היא לא למדת את זה, כי היא לא הוגשה לסק. הנה, עוד מאפשרות, הנה מספינת הירדן. דיינו, הכוונה ספינה עשויה מעץ, אבל ספינת הירדן. למען דאמר אונייה בלב ימי, אנא מינא בלב ימי. ספינת הירדן, היא גם כן נמצאת בתוך המים. מכיוון שככה, אז היא לא מקבלת תומה. למען דאמר מטלטלת מלב וריקן, אבל אני בדחנן יש סובר שההגדרה של לא, שמקבל תומה זה היא מטלטלת מלא וריקן, הנמי מטלטלת מלא וריקן, גם ספינת הירדן מטלטלת מלא וריקן. ואמר רב חנינא בן עקיבא ונאמר ספינת הירדן טמאה, מפני שטוענים אותה ביבשה ומרידים אותה למים. מאיפה, למה אמרו שספינת הירדן טמאה? כי הרי מטעינים אותה ביבשה ומורידים אותה למים, אז אתה רואה שמטלטלת מלא וריקן. אז אם כן, לכן היא טמאה. או זה רק עלי בדחנן, אלא עלי בדרבנן. אמר רבי יהודה אמר רב, לעולם הלבנה אדם עצמו מבית המדרש ואפילו שעה אחת. שהרי כמה שנים נשנית משנה זו בבית המדרש, הכוונה, המשנה הזאת היא שלגבי ספינת ירדן, שהיא נשנתה בבית המדרש שמקבלת תומה, ולא נתגלה טעמה, עד שברב חנה מהקו, הוא פרשה שהיא כן מקבלת תומה, למה? כי היא מטלטלת מלא וריקן. אמר רבי יונתן לעולם הלמנה אדם עצמו בבית המדרש מדברי תורה אפילו בשעת מיטה שנאמר זאת התורה אדם כי ימות באוהל אפילו בשעת מיטה תהיה עוסק בתורה אז רואים כשתי דברים אומר משהו דבר ראשון אפילו בשעת מיטה ורצוי שבשעת מיטה תהיה בבית המדרש באוהל כי נאמר שם באוהל אומרת הגמרא אמר יש לקיש אין דברי תורה מתקיימים אלא במי שממית עצמו עליה שנאמר זאת התורה אדם כי ימות באוהל הכוונה שבן אדם בן אדם ימנע מהסיפוקים הגשמיים שלו בשביל התורה לא בשביל הדיאטה, בשביל התורה אם יעשה את זה, דברי התורה יתקיימו אצלו אגב, אומר התוספות הרי לגבי ספינה היא לא מטלטלת מלב וריקן שואל התוספות, הרי זה מטלטלת בים הרי זה זז בים ממקום למקום אז הוא אומר, לא, זה לא נקרא שתול כי עיקר לוחם זה מחמת המים המים הם אלה שמוליכים אותם ממקום למקום ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן אוקיי, עכשיו אנחנו עדיין בגדר מלאכת בורר. כאשר יש מיני מאכלים וחפצים המעורבים יחד ורוצה להפריד עליהם כל מין בפני עצמו כדי שיהיו מסודרים, אם אין לו בזה צורך מיידי, יש בזה איסור בורר. זאת אומרת, בן אדם משחק שחמט. גמר את המשחק, הכל היה מעורבב, הוא רוצה עכשיו להפריד את השחורים ואת הלבנים וכל אחד בנפרד. אז אם הוא לא רוצה את זה לאלתר, אז זה בורר. אף על פי שנחפץ אתה במין האחד יותר מהשני. הרי לכאורה זה לא פסול מתוך אוכל, הוא לא רוצה אחד מהשני. לכן יש להיזהר לאחר הסעודה כשיש כלים מעורבים או משחקים מעורבים לאחר המשחק שלא למיין כל מין בפני עצמו. בשר וכדומה המעורבים בו עצמות, אם מסלק העצמות מתוך הבשר עלול לבוא לידי איסור בורר, על כן צריך להיזהר ולעשות זאת באופנים שאין בהם חשך. חשש, אתה יודע, שמת לב, הוא מדבר על בשר ועצמות, לא מדבר לגבי דגים, כי לגבי דגים יש בזה מחלוקת ספרדים ואשכנזים בזה. נראה לי שהוא יביא את זה בהמשך. כאשר בשעת אכילתו מסלק העצם מהבשר ואוכל את שאריות הבשר שנשארו דבוקים בעצם, או שמוצץ את השומן שעליה, אין בזה איסור בורר משום שבאופן זה אין סילוק העצם, אתה חושב להוצאת פסולת, אלא הצעות אוכל מתוך אוכל. הרי בעצם אתה
מוציא את הבשר, ואז אתה מוצץ את העצם. אז בעצם מוציא את הבשר, ועכשיו את העצם היא פנויה כדי למצוץ את זה. אז זה נקרא אוכל מתוך אוכל. וזה כל זה דווקא מפני שאוכל מיד את הבשר שעל העצם. אבל אם מסיר העצם עם מעט בשר שעלה ואינו אוכל את הבשר של העצם, זה נחלקו הפוסקים. יש כאלה שמורידים את הבשר ונשאר עדיין בשר על העצם, אז הם זורקים את זה. לא מוצצים את זה מיד. בזה נחלקו הפוסקים. אף פי שהוא רוצה למצוא את זה בהמשך. אגב, הבשר שנתפס על העצם, זה טעים לאכול את זה. לדעת המשנה ברורה מותר, אבל לדעת החזון איש אסור, מכיוון שפעולתו מוכיחה שאינו בא לחלק האוכל, רק לבלור הפסולת, אף על פי שבסוף הוא כן יאכל את העצם, אבל החזון איש אוסר את זה. אך כאשר מונחים בתערובת עצמות שאין עליהם בשר כלל, וכשאוכל מוציא עצמות אלו משליחה מראה פעולה זאת ברירה פסולת בתוך אוכל שאסורה אפילו לצורך מיידי לאלתר, ועל כן באופן זה צריך שיטול הבשר מן העצמות ואת העצמות ישאיר במקומם. זאת אומרת, הוא רוצה לנקות את העצמות כדי להשאיר את הבשר, וואלה, זה אחלה בורר שבעולם. אומר רבי נשחי, שאם אוכל חתיכת דג או בשר שיש בהם עצמות, מותר להוציא בידו תחילה עצמות ולאכול לאלתר. ואף על פי שמסיר בזה כמה עצמות בזה החזר, דרך חילתם וכך תמיד, ואין זה דרך ברירה, אלא דרך חילה. אז אם כן, לפי רבי נשחי, גם בעצמות של בשר וגם בעצמות של בשר וגם דגים, זה לא נקרא בורר, כי זה דרך חילה. ואין עוד פשוט אור לציון. אולם יש מגדולי הפוסקים הספר הרדים שחולקים בזה, והם מאמר מרדכי שאסור בזה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.